התכנסנו ערב לרגל שני ימי ציון שתחפו עלינו בחודש האחרון. לפני כ-30 יום נפטר הרב מרדכי שטרנברג, זכר צדיק לברכה, מגדולי תלמידי החכמים שהרביץ תורה במשך עשרות שנים בכל עולם התורה הציוני. ולפני שבוע הסתלק הרב חיים דרוקמן, זכר צדיק לברכה, שמנהיגותו בעולם הציוני הדתי, עולם התורני הציוני, הייתה ידועה לכל. שניהם גדלו בישיבת מרכז הרב, ואני גם כן זכיתי לגדול שם, ואני חושב שתי הדמויות האלה הן מאפיינות את שני המוטיבים העיקריים של ישיבת מרכז הרב. כל אחד בעניין המיוחד שלו. הרב מרדכי היה למדן, ולא סתם למדן. אני זוכר בתקופה שהיינו ביחד בחבורה, הייתה לנו חבורה של תלמידים, שיעורים בוגרים, שכל שבוע היה אחד מאיתנו אומר חבורה על הסוגיות הנלמדות, ואני עד היום זוכר את הרושם שעשה עליי, האופן שבו הרב מרדכי קרא את התוספות. פתאום אתה רואה שהוא מגלה דברים שאתה לא שמת לב אליהם, לא חשבת שאפשר לדייק אותם, ואחרי שהוא אומר לך את זה, אתה רואה בעצם, רגע, זה אמת לאמיתה. יש פה בתוספות עוד יסוד שלא שמנו לב אליו. בקושיה, בתירוץ. ולא מדובר על מתחילים בלימוד, מדובר על אנשים שכבר למדו שנים, ויודעים צורתא דשמטא, ואתה רואה שהלמדנות שלו היא משהו מיוחד. מרגלה בפומי של הרב צבי יהודה זצ"ל, שמרכז הרב זה המשך של וולוז'ין. מה פירוש המשך של וולוז'ין? אנחנו בישיבה, במרכז הרב, ממשיכים את ישיבת וולוז'ין. ישיבת וולוז'ין, כידוע, זאת הייתה הישיבה הגדולה בכל העולם היהודי, שייסד אותה רב חיים מוולוז'ין, תלמיד הגר"א, והרב הראיה למד בה, וגדולי העולם היו ראשי הישיבה, גדולי הדור ולמדנותם. לא צריכים להזכיר אפילו את השמות, כל אחד מכיר את השם רב חיים מבריסק. רב חיים המפורסם, הוא היה רם בישיבת וולוז'ין. הנציב שהיה ראש הישיבה באותה תקופה שהרב זצ"ל למד שם, ההיקף שלו בתורה זה דבר שהוא חד פעמי בדורות האחרונים, שהוא עסק בכל מכמני התורה שאחרים לא עסקו בהם. תורת הגאונים, במדרשי ההלכה, בתורה שבכתב ובתנ"ך. גדלות של תורה, גדלות של תורה, זה היה וולוז'ין. ומי שאפילו רק למד בתיכון את הפואמה של ביאליק, אני לא יודע דרך אגב אם אתם לומדים ביאליק. היום בישיבות תיכוניות כבר לא לומדים ביאליק. אתם לומדים את הרב סבתו, זה טוב מאוד, זה באמת חשוב מאוד, אבל צריך גם לקרוא את ביאליק. ביאליק בכל זאת היה בן אדם שלמד בוולוז'ין בעצמו, והוא כתב
יצירות מרשימות ביותר. אפשר להתווכח על האידיאולוגיה שלו, אבל בכל אופן, אתה קורא שם יצירה ספרותית מרשימה, אז בבלוז'ין למדו יומם ולילה. והנציב פעם אמר, ככה מסופר, ששאל אותו מישהו, מה עושים בבלוז'ין? הוא רוצה לדעת, כאילו, אם לומדים בבלוז'ין קצת לימודי חול, לומדים משהו קצת שפה, מה עושים בבלוז'ין? אז הנציב ענה לו, אוכלים וישנים. מה עושים בבלוז'ין? אוכלים וישנים. מה פירוש? תורה, אוכלים וישנים. כל מה שחוץ מתורה זה רק לאכול ולישון. זה היה בלוז'ין. וביאליק כתב על המתמיד שלומד 16 שעות ביממה. או 18 אולי הוא כותב, אני לא זוכר. בכל אופן, כבר עבר זמן מאז שלמדנו את השיר של ביאליק. 18 שעות ביממה ללמוד תורה. זה היה בלוז'ין. וללמוד תורה בגדלות ובעמקות ובלמדנות. אז ישיבת מרכז הרב רצתה להיות המשך של ישיבת בלוז'ין. אני לא אגיד לכם שכל אחד שלמד במרכז הרב נהיה רב חיים מבריסקו הנציב, אבל רב מרדכי היה אחד מאלה שהם היו בסדר הגודל של גדולי תורה ממש. זה אחד. ושתיים, זה הרב דרוקמן בתור נושא הרוח המיוחדת של ישיבתו של מרן הרב זצ"ל, שהמאפיינים שלה הם התבוננות בתהליך הגאולה, במה שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו בדורות האחרונים, באמונה, אמונת איתנו, אמונה במה שקורה בעם ישראל כאשר הוא חוזר מהגלות לארצו ולהקמת מדינה יהודית מצד אחד, ומצד שני לדעת איך להתייחס לכל הליקויים והצללים, לכל אחינו שהם אינם בני ישיבות ולומדי תורה ומקיימי מצוות, ולהתייחס אל עם ישראל כולו באהבה ובאמונה, ולהאמין שהדרך הזאת היא תביא את התשובה השלמה והיא תביא את הגאולה השלמה. זה היה הרב דרוקמן. הרב דרוקמן היה אדם שלא שמעו ממנו מילה רעה על אדם. כך העידו אלה שעסקו איתו בעניינים ציבוריים. ובעניינים ציבוריים, כידוע בפוליטיקה, יש המון דיבורים רעים של אלה על אלה. הרב דרוקמן אף פעם לא דיבר על מישהו, רק טוב. רק להביא אור, להביא אמונה בכל מקום. ולקח על עצמו באופן מעשי עול עצום של צורכי חינוך וצורכי ציבור, עול עצום מבוקר עד בוקר כמעט אפשר לומר, לא מבוקר עד ערב. אני לא אעריך בדברים, אני רק אצטט דבר אחד שקראתי השבוע, שכתב הרב אלינר, אח של רבי יוסי, רבי יוסי לא נמצא פה אני רואה, אחיו של רבי יוסי הוא רם באור הציון, והוא כתב דברי הערכה, דברי זיכרון על הרב דרוקמן. הוא כתב דבר מצא מאוד חן בעיניי, איך הרב דרוקמן היה שולח את התלמידים לצבא. הוא היה אומר, המחשבה הפשוטה היא שבישיבה עוסקים במצווה דתית, לימוד תורה, ובצבא עוסקים במצווה לאומית. הוא אומר, ואני אומר ההפך, בישיבה עוסקים במצווה לאומית,
צריך להבין שהלימוד תורה שלנו הוא לא בשביל עצמנו, הוא מצווה בשביל כלל ישראל, הוא מצווה בשביל לרומם את עם ישראל. ובצבא עוסקים במצווה דתית, שזאת המצווה להשתתף במלחמת מצווה, שהיא אחת מהמצוות ההלכתיות הנתבעות מכל אדם. זה היה הראש של הרב דרוקמן. אז אנחנו הערב הזמנו שני אורחים. האחד הוא בנו של הרב מרדכי שטרנברג בצל, ובאורי שטרנברג שהוא אברך בישיבת הר המור, לדבר על אביו, ואחריו יגיע חתנו של הרב דרוקמן, הרב עוזי בינינפלד, לדבר על חותנו. וכך אנחנו נקיים במשהו הספד על שני אנשים גדולים שלצערנו הסתלקו מעולמנו במשך החודש האחרון. יש ליתומים חובה לפרוע חובת אביה. אז אני קודם כל, לא ממש חוב, אבל לפני נדמה לי יותר מ-10 שנים זה היה, נסעתי עם אבא בדרך לישיבה, ועל הקו היה נדמה לי הרב שילת. הוא ביקש שיעור בישיבת מעלה אדומים, נדמה לי זה היה שיעור לחנוכה. ואבא התנצל, הוא חשב, אולי פה, אולי שם, זה היה נראה שזה כבר שיחה שנייה או שלישית, כמו שזה כבר כמה פעמים ניסו. ולמעשה הוא לא מצא זמן. כשהרגע שהתנתקה שיחה, הוא אמר לי, אני לא נעים לי כבר, אני ממש חייב להם, הם ביקשו כמה פעמים, ואני לא מוצא זמן. ממש לא נעים לי. אז אני לא יודע אם זה יצא בסוף אל הפועל. נראה לי, מה? נראה לי שלא יצא, אז אני כלומר, אני לא פורע את חובו, זה לא תחליף לשיעור שלו בלמדנות על חנוכה, אבל רק להגיד שהוא מאוד רצה לבוא. הוא באמת היה מאוד עמוס, סדר היום שלו היה עמוס מאוד, הוא היה מעביר. אני ניסיתי לספור עכשיו בדרך, גם שתכנתי לפתוח בזה, אז אמרתי אולי נספור כמה שיעורים הוא היה מעביר בשבוע, בין 15 ל-20. אני חושב, זה הערכה שלי. לא כולם היו למעלה משעתיים, רובם היו למעלה משעתיים. ובדרך כלל בשלושה או ארבעה נושאים בלימוד, מלבד שיעורים באמונה, באמת עומס גדול מאוד. חוץ מזה הוא גם מצא לעצמו הרבה זמן להקדיש לשיחות עם תלמידים, שזה, אני חושב, במידה מסוימת, כל עולמו היה לא לימוד תורה, הרב דיבר קודם על מה שהזכירו בשם הרב דרוקמן, על הלימוד תורה הלאומי. לא לימוד תורה במובן הקלאסי של לשבת בחדר וללמוד, אלא להעמיד תלמידים. והוא הקדיש 3 או 4 שעות ביום לשיחות עם תלמידים, להתייעצויות, אחר כך גם בלילה, מה שהם אומרים בזוגות, או בהתייעצויות ככה יותר אינטימיות. אז ממש המון שעות ביממה הוא היה מקדיש לדבר הזה. והוא היה מסיים את סדר יומו ב-2:30 בלילה, שם עד זו היה מסיים את סדר היום. אז באמת לא היה לו זמן לכל מה שהוא רצה וחשק להספיק. עד הנקודות שהפיינו את זה, שכשבא בן אדם לשאול אותו, אם אפשר לדבר איתו, התשובה תמיד הייתה כן, עם סימן קריאה. עכשיו צריך למצוא זמן. ולא תמיד הוא מצא זמן, לא תמיד זה יצא לפועל, באמת היה עמוס מאוד. מטבעו של עולם, דברים גדולים לא נופלים מן השמיים, הם צומחים, הם גדלים לאט לאט, וכמו כל דבר שצומח יש לו רקע, הוא צומח על רקע מסוים, ואבא גדל על הרקע של תקומת מדינת ישראל, הוא נולד באייר תשח"ט, ואביו, סבא שלי, סבא משה, הרב משה שלמה שטרנברג, היה התמנה בגיל 18 לרב של עיירה בחוץ לארץ. הוא החליף את אביו. אביו ואמו נפטרו בתוך חודש בעקבות מגפה, והוא החליף את אביו ברבנות העיירה. עיירה בשם אלכסנדריה של חסידים. והוא היה ציוני נלהב מאוד. ובאמת ברוב השנים שם בהתחלה, במשהו כ-15 שנה, הוא עסק הרבה בקירוב לבבות לציונות, בעיירות שם. אחר כך עלה בעצמו לארץ, עוד חזר לבריטניה לעסוק גם ההסתדרות הציונית והפועל המזרחי. הוא היה פעיל מאוד מאוד בתנועה הציונית ובעיקר בצד הדתי שלה,
אני לא יודע אם זו הגדרה לגמרי היסטורית מדויקת, אבל אני חושב שהוא היה הרב הצבאי הראשון. כלומר, מצאנו שכתבים שלו, שהפלוגה הדתית של הפלמ"ח הייתה שולחת לו שאלות, והוא היה עונה להם על אימונים בשבת, ועל עוד כל מיני עוד הרבה לפני קום המדינה. אז אני לא יודע, יכול להיות שהוא היה הרב הצבאי הראשון. ואבא שלי התייתם בגיל צעיר, כלומר, הוא נפטר כשאבא שלי היה בן 10 בסך הכל. אבל אבא שלי גדל בכפר פינס. שם הוא היה הרב של כפר פינס, אבא שלי. והמציאות החיים הזאת, הדבוקה מאוד מאוד בציונות ובתקומת מדינת ישראל, הוא לקח את זה איתו, היה רכיב מאוד מאוד משמעותי בזהות שלו. אני זוכר לפני, סתם, עניין קטן, אבל לפני כמה חודשים, אחד האשפוזים בבית חולים, אז היה שם איזה כמה אנשים שרצו, חיסו, חילקו עוגות, חילקו זה, כמו שקורה בבתי חולים, יש הרבה אנשים שגומלים חסדים. ולא יודע בדיוק לפי מה, בדיוק ביקר אותו איזה רב וזה, הבינו שיש פה איזה איש, אדם חריג קצת נקרא לזה, וניסו להבין לשבץ אותו איפה הוא. חרדי, הוא דתי, מה בדיוק? שאלו אותו את הזאת, הכריז בגאווה, אני מזרוחניק. היה הביטוי. ובעצם המרכיב הזה, אפשר להגיד, תספר סיפור שזה מאפיין איזה מקום זה תפס אצלו בנפש, ומה זה בנה ומה זה הצמיח. הוא למד בנתיב מאיר, מישיבה תיכונית, ובאותה תקופה הרבה מאוד, גם הרמים בישיבות תיכוניות אז היו הרבה מאוד מהציבור החרדי, וגם המציאות שלה בישיבות הגבוהות הדתיות לאומיות לא הייתה עדיין מלבבת, הדבר העסק היה עדיין בחיתולים, גם במרכז הרב עצמה. ומי שהרמים בישיבה תיכונית צדו אותו וזיהו בו איזה כישרון למדני, כיוונו אותו לישיבות חרדיות. כדי שיתפתח. והוא כבר בכיתה ט' שם, הוא עשה עבודה לפרק לא יח פה, בבר בטרה. הרם שלו אמר שאת העבודה שלו זה יכול להיות הערך באנציקלופדיה תלמודית של הרחקת מזיקי, בכיתה ט'. הוא באמת היה מוכשר מאוד, והוא הלך לכפר חסידים. ישיבה חרדית, זה לרב משקובסקי, תלמיד של רבי שמעון שקופ. למד שם כשנתיים. אבל כל הזמן זה היה לו קשה, כמו בלילות לפני השינה הוא היה לומד אגרות הראייה וכתבי הרב קוק, והוא לא לגמרי, אף פעם לא התערבב שם עד הסוף, תמיד היה לו איזה אי נוחות. רצה הקדוש ברוך הוא וזיכה את עם ישראל במלחמת ששת הימים, וגם אנחנו זכינו לאיזה נס קטן במלחמת ששת הימים, וכתוצאה במלחמת ששת הימים שם תחושת האי נוחות גברה מאוד. הוא סיפר על זה הרבה סיפורים, היה לו מסביב למלחמת ששת הימים הרבה סיפורים שם על האווירה שם, הרגשה, באופן כללי נאמר, הרגשה של איזה חוסר שייכות. בעצם האווירה שם הייתה לא מספיק מחוברת מרב למה שמתחולל במדינה. הוא אמנם בחור ישיבה, הוא גם היה עוד לפני גיל גיוס, כבר קפץ כיתה, אבל בכל זאת העצמות בוערות, משהו קורה במדינה. אז הוא, בוא נעשה תרומות דם, בוא נמלא שקי חול, בוא נלך להתנדב, כל מיני דברים כאלה, וזה לא כל כך, שם בישיבה פחות התחברו לזה. סיפר סיפור אחד, שאולי היה קש ששבר את גב הגמל, ביום הראשון למלחמה, בתור לנטילת ידיים, לפני הארוחה, הוא אמר לזה שעמד לפניו, כשאתה נוטל ידיים, תכוון על החיילים בחזית, לזכות אותם. אז הוא כזה פלט לו, אמר לו, תגיד תודה שאנחנו לא שוכבים שם איתם, אנחנו פה מוגנים. המשפט הזה שבר את גב הגמל, ובעצם אחרי מלחמת ששת הימים, הוא עוד חזר אחרי מלחמת ששת הימים לחודשיים, ומשם הלך למרכז הרב. ובעצם הוא אפיין את זה, אחרי כמה חודשים דיברנו איתו על זה, והוא אמר, זה בעצם התחושת, הוא ספר לנו גם על איזה ויכוח שהיה לו שם, על אנשי הקיבוץ הדתי. לאבא היה גם ביקורת על אנשי הקיבוץ הדתי. אני אומר שהדברים מפורסמים, הוא לא הסכים עם כל דבר שמתחולל בציונות הדתית בהכרח. אבל אני זוכר, לפני כמה חודשים הוא אמר בכאב, בדמעות, איך אתם מדברים על אחים שלי? הוא לא הרגיש שחשים שזה אחים שלו.
וזה מה שהוביל אותו בסופו של דבר לישיבת מרכז הרב, ושם הוא נשאר בעצם במידה מסוימת, קרוב ל-25 שנה. כבר בגיל 24 הוא התמנה לרם, התחלה בישיבת ניר, בגיל 26 ישיבת מרכז הרב. ומגענו לזה שהוא נהיה רב, אני אדבר קצת על דרך הלימוד שלו, מזכירים הרבה, כמובן, זה ללא ספק היה החלק הדומיננטי בעשייה שלו לאורך השנים, על המדנות. רוצה לנסות לאפיין קצת, מדברים הרבה על, כמובן, על מזכירים הרבה את הביטוי שיטה. ביטוי שיטה הוא יכול להיות קצת מתעתע, כי שיטה הרבה פעמים אנשים יכולים, יש איזה ארגז כלים מסוים, שאני יכול לקחת ולהכיל אותו על כל סוגיה ולהשתמש בה. זה לא מדויק, אני חושב, בהקשר של הצורה שבה הוא למד. זה יותר, אני חושב, דרך לימוד. גישה, היה הרבה דברים שהוא הדגיש, הוא לימד גם לאורך השנים, העביר שיעורים על דרכי לימוד כל שנה, כל שיעור א', וללא ספק הוא בנה פה איזה מערכה מסוימת. אבל אני אנסה קצת לתת כמה מן הדגשים האלה. המוקד של השיטה, אפשר להגיד, זה הרצון להבין. כלומר, כולם רוצים להבין מה כתוב בגמרא, זה פשוט. אבל השאלה היא מהי הבנה. כלומר, אם אני קורא במשנה שכתוב שרבי מאיר אמר שפטור, אז אני יודע שבמקרה הזה והזה הוא אמר שפטור. השאלה היא אם הבנתי מה הוא אומר, אני צריך להבין טוב את המקרה שהמשנה דיברה עליו, ואז לשאול את עצמי, השאלה הראשונה שהיה בא לשאול את עצמי מכל הסוגיה זה, אם היה בא לפניי המקרה הזה, מה אני הייתי אומר? מה הייתי אומר על זה? להבין טוב מה המקרה שאתה פוגש, לנסות לך מן הסתם, אדם בן 18 שמתחיל לצעדיו הראשונים, אז הוא יענה מאינטואיציה, מהיגיון, מהמוסר, לא יודע, כל אחד מהמקומות שמהם הוא ייקח את התשובות. אדם שכבר למד כמה עשרות שנים, הוא סתם יאסוף, הוא יגיד, מה אני יודע על הדין הזה ממקומות אחרים, ועל פי ינסה להחליט מה הוא היה אומר. בדרך כלל אתה תפגוש, גם יש מחלוקת במשנה, רבי מאיר אמר פטור, רבי יהודה אמר חייב. אז אתה צריך להבין טוב את המקרה, ולהבין למה הוא אמר חייב ולמה הוא אמר פטור. עכשיו, בדרך כלל, כשנפגשים במושג חדש, או כשנפגשים בדעה חדשה, בדרך כלל, אבל הרבה מצורות הלימוד הקלאסיות, הם בעצם להניח שתי אפשרויות, עד לחקור. נתקדם בסוגיה, וננסה להביא ראיות לכאן ולכאן, מה, איזה מן הדרכים שהנחנו עם הנכונה, היא הנכונה. אבא לא עבד ככה, כלומר, שיטת העבודה שלו הייתה, אני חושב אפשר לנסח את זה ככה, הבנה, ואז לאסוף נתון נוסף, ולבדוק האם מה שהבנתי עד עכשיו מספיק. שהוא לא מספיק. ואז אני צריך לשנות את ההבנה, ולעדן אותה. ובעצם כך הוא היה מתקדם, כל פרט, הלימוד היה מאוד מאוד סיזיפי, מאוד מאוד עמלני. הוא היה אומר, אני פוגש עכשיו את המושג מיגו לצורך העניין, איך אני מבין אותו? יכול להיות נתתי הבנה של ילד בן 18, מצוין. ככה אני מבין את המושג הזה. עכשיו תקרא את המשנה, תפגוש דין מסוים ותשאל את עצמך, מה שהבנתי מתכתב עם זה, זה מסתדר? או שאולי אני צריך לשנות משהו במה שאני מבין? פגשתי עוד ראשון, אולי אני צריך לשנות משהו בהבנה. המבנה גם של הסוגיה, במובן הזה היה המוקד, בדרך כלל, אני אומר, הרבה אנשים מסתובבים בדרך כלל עם איזה כזה חוברת מדבקות. שיטת הרשב"א, שיטת הריטב"א, ויש לנו מדבקים. בררתי את זה, בררתי את זה, בררתי את זה. כמובן, אם הריטב"א והרשב"א אמרו משהו אחר, כל אחד מהם אמר משהו אחר, אני צריך להבין למה כל אחד מהם אמר משהו אחר. אבל אצל אבא מוקד הסוגיה היה המחשבה שלי. לי יש מחשבה על המושג מיגו. המחשבה על המושג מיגו לא יכולה להישאר בחיתוליה. היא הולכת ומתפתחת כל הזמן, היא הולכת ומשתכללת כל הזמן, כי היא פוגשת נתונים חדשים. והנתונים האלה מכריחים אותי לשנות את ההבנה של המושג הזה. אם פגשתי ראשון מסוים שאמר דבר, שאם אני הייתי פוגש אותו הייתי אומר אחרת, סימן שההבנה שלי את המושג מיגו עדיין לא שלמה. אני לא נמצא בהבנה שהוא היה בה על כל פנים. וממילא כדי, התכלית של הלימוד היא בעצם השתנות כל הזמן של מחשבת הלומד והשתכללות של התפיסה שלו את המושג. המשמעות של זה היא בשני פנים. קודם כל, מבחינת צורת הלמידה עצמה היא כל הזמן בבחינה של מה אני מבין, לא במובן של להגיע
להבנה שלי בסוגיה, אלא לזה שאני אבין, לא להיות מתעסק. יש אדם שהוא מתעסק. כלומר, הוא יודע מה אמרו, אבל הוא נוכח שם בתוך הסברה, הוא עצמו, אם היו באים עכשיו ושואלים אותו, הוא גם היה אומר ככה? או שהוא נמצא מבחוץ? היכולת של, שהבנה תהיה בתוכי, שאני אבין, היא התהליך המרכזי של ללמוד תורה. זה ללמוד תורה מבחינתו. ההיבט השני הוא, מבחינת התוכן של ההגדרות, הרבה פעמים החתירה בדרך כלל להגיע להגדרות כמה שיותר, נקרא לזה מילוליות, קצרות, כאלה שהן ברורות, חפצה, גברה, ראיה, כוח טענה, יש משהו מאוד מילולי. אבל האמת היא, שזה נשאל כל ילד ברחוב, כל ילד ברחוב יודע מה זה כיסא. יכול להיות שאם תשאל אותו מה ההגדרה של כיסא, כנראה לא ידע להגיד. אבל אני תכנס אותו לחנות כיסאות, גם אם הוא יפגוש כיסא, שאיזה אומן ייצב עיצוב מופרע, פוסט מודרני, משהו יוצא דופן, ובכל זאת על פי רוב ידע למיין אותו ולהגיד, זה שייך לעולם הכיסאות, זה לא שולחן, זה לא ספה, זה כיסא. אבל הוא לא יודע את ההגדרה של כיסא, אז איך הוא יודע למיין את זה? כי ההכרה של כיסא יושבת לו טוב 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 בתוך הראש, הוא פגש כיסא, הוא פגש עשרות כיסאות, מאות כיסאות, יש לו ציור בהיר וחי מה זה כיסא אצלו בתוך הראש. רובה דה אינשי לא פגשו אף פעם מיגו מסתובב ברחוב, הם גם לא ישבו עם שיבוד לכוס קפה. אז עכשיו באים לגמרא, הם רואים מיגו, אז הם מגדירים. מיגו זה א', ב' וג'. וכשהם יפגשו דבר חדש, הם ישאלו, רגע, זה עונה לא' ב' וג', או לא עונה לא' ב' וג'. ואם הגמרא תאמר שגם זה מיגו, אז נשנה קצת את ההגדרה עד כדי שזה ייכנס, או שנדחה ונאמר שזה לא באמת מיגו, זה משהו קצת אחר. אבא היה מרגיל ללמוד בצורה של בוא תפגוש מה זה מיגו, תסתובב ברחוב, כלומר בגמרא, ותפגוש. תראה את המיגו פה, תראה את המיגו פה. אל תבוא חסום, אל תניח הנחות ותבדוק ותחקור אם הן נכונות. במקום המילה לחקור, הוא היה אומר, הוא לא אף פעם לא היה אומר, יש לחקור, יש להתבונן. צורת הלימוד הייתה התבוננות, כלומר אתה משוטט, אתה פוגש המון פרטים והמון נתונים והם מדברים איתך, הם מלמדים אותך, אתה צריך לשמוע, להקשיב להם. ולאט לאט אצל הלומד נוצר ציור חי של המושגים של השס. לא משהו מנותק, לא משהו ארטילאי, לא משהו מילולי שאפשר אולי לשים אותו על סטיקר ולהדביק על האוטו. אבל האם שתפגוש עכשיו דבר חדש, אתה תוכל לומר בוודאות שזה מיגו, או שאתה נמצא רק במילים? כמובן, כדי להגיע לציור הזה, זה דורש הרבה עמל, כי אתה צריך לפגוש המון נתונים, עוד נתון ועוד נתון, וכל נתון צריך להיבחן לעצמו. אבל עמל תורה אף פעם לא הייתה לו בעיה עם זה, זה מה שחייה אותו. זה עמל לא רק ב... כמובן, בדרך כלל כשמדברים על עמל תורה, אז מדברים על הרבה שעות לימוד. צורת לימוד כזאת היא צורת לימוד עמלנית. אין רגע דל, אין תוספות משעמם, אין אגדות שרק קוראים אותן. הוא פשוט כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן דרוך. כל מילה וכל דבר וכל שורה אפשר ללמוד ממנה משהו, כמו שהרב תיאר קודם על הלימוד של תוספות. ממש, מכל שורה, אני זוכר למדתי אותו בחברותא, לא הרבה, אבל היה כמה שנים בכמה תקופות. וזה היה פשוט לרדוף אחריו. המוח שלו עבד מהר בצורה לא רגילה, וזה היה פשוט מרדף, כי כל שורה קורה משהו. אין רגע דל. זה לא עכשיו קוראים את התוספות, בוא נקרא עכשיו את כל התוספות, אחר כך נבין אותו. לא, כל שורה קורה בפני עצמה, לפי זה, לפי זה, לפי זה, אז בתוספות כל הזמן יש לך השתנויות, כל הזמן משהו משתנה. לפי התירוץ הזה בתוספות, אז הוא הבין ככה, אז הוא מקשה ככה, אז מוכר שלא, הוא הבין אחרת. הוא לא מחכה לסוף התוספות כדי לאסוף את הכל. כל הזמן, כל הזמן עובד. לימוד מאוד מאוד עמלני. הגעתי לעמל תורה, נזכר עכשיו בשבת האחרונה שהיינו בבית חולים, הייתי איתו, בלילה הוא היה ככה קצת יותר שקוע, כבר היינו מאוד מודאגים, ובבוקר פתאום אף לבפלה, למרות שהרופאים הבטיחו שזה כבר לא יקרה, הוא התעורר. חזר לעצמו לגמרי, ונפטר יומיים אחרי, אבל התפלל, נתן ידיים וכולי,
אז הוא ביקש ממני שיביא לו את החומש, שיעשה שניים מקרא ואחד תרגום. הבאתי לו את החומש, חומש קטן כזה, התחיל עכשיו, הידיים כבר רעדו לו, בקושי הצליח להרים את הידיים, אחר במיטה הרים את החומש, עוד פסוק, עוד פסוק, והחומש כל דקה נופל, הוא בקושי מצליח להחזיק אותו. שאלתי אותו, אתה רוצה שאני אחזיק לך את החומש? הוא לא רצה. הוא החזיק, החומש נפל, הוא הרים, ועוד שורה, החומש נפל. איזה עמל תורה, שהוא לא עכשיו על איזה חידוש ברב חיים. שניים מקרא ואחד תרגום. בלי פשוט. בלי תורות עמוקות. סתם. עמל תורה. אנחנו עושים את כל הפרשה. אז עמל תורה אף פעם לא הייתה לו בעיה. בעניין הזה. למרות הצורה הזאת של הלמידה, שהייתה מאוד מאוד ייחודית, והוביל גם הרבה פעמים, לזה שכשמגיעים לשאלות חדשות, ואתה יושב אצלך בראש מאוד מאוד חזק, אז מלאכה בשבת למשל. כן? אז מצלמה בשבת מותר או אסור. זה שאלות חדשות, ואתה יש לך עמדה מאוד ברורה. כל זאת הוא היה מאוד מאוד זהיר. בפסיקת הלכה. למרות הלמדנות העצומה שלו, הוא נזהר מאוד להחמיר, כמו אם המשנה ברורה אומר להחמיר, אז הוא היה פעם אחת שכולם יצאו מזועזעים משיעור בישיבה, במסכת שבת, כי הוא אמר שמותר לחתוך נייר טואלט בשבת. ככה יצאה המסקנה בשיעור. באו אליי כולם לחוצים, מה יש אצלכם בבית? אני לא יודע, אצלנו יש נייר חתוך. אחרי יש לשאול אותו, אמר לי, מה זאת אומרת? זה משנה ברורה. אני באמת חושב ככה, אבל זה משנה ברורה. אז הוא כן אמר לי, זה נפקמינה. אם נתקעת בלי, אתה לא צריך לחשוש. בסופו של דבר הוא חושב ככה. אגב, לאידך גיסה, אצלנו בבית כנסת ליד הבית, יש ארון קודש, כשפותחים אותו יש מנורה, יש ציור של מנורה, שמוחלק בשתי הדלתות. אתה פותח את הדלת, המנורה נשברת לשתיים. זה מאוד הפריע לו, כי לפי חשבונו יצא לו שהמגן אברהם אומר שזה אסור. זה כמו לחתוך עוגות, לא משנה, זה דיון שלם. יצא לפי חשבונו שזה אסור. פעם הוא העביר שיעור במקום אחר, והוא אמר, סיפר שיש אצלו בבית כנסת ליד הבית דבר כזה, וזה תמיד מפריע לו. אחד התלמידים שאל אותו, אם יגידו לרב, יכבדו את הרב לפתוח את הארון, מה הוא יעשה? אבל בוודאי שנפתח, יש רב לבית כנסת. אז זה גם הצד השני, זה לא רק להחמיר, זה גם להקל. הענווה שלו, למרות כל הלמדנות העצומה הזאת, באמת, הוא היה בעל כישרון אדיר, אני לא, במובן עדיין אני קצת משוחד אולי, אבל אני באמת לא פגשתי משהו כזה. אולי לא פגשתי מספיק, אבל באמת לא ראיתי משהו כזה, ואני, אם הייתי כזה, אני חושב שהייתי נותן אמון בעצמי. אבל בכל זאת, הזהירות שלו, לתת את הכבוד לגדולי ישראל שקדמו לו, ובכל הנושא של פסיקת הלכה, בין להחמיר בין להקל, ולא לפסוק מתוך משנתו, הייתה באמת משהו יוצא דופן. הרבה פעמים בשבעה, אנשים אומרים לו, איך אדם כל כך גדול, היה לו זמן, כל אחד בא לו לספר, שהשכנים, או זה, התייחס אליהם ככה, דיבר איתם ככה, והיה מאוד נעים ומאוד נחמד, איך היה לו זמן? אותי זה הפתיע, כי זה נראה לי כל כך לא סותר. איך אדם כל כך גדול לא יכול שלא להיות טוב לכל? והוא היה טוב לכל. זה רק שתי סיפורים. אני זוכר בתור ילד, היינו בטיול באיזה מעיין, ואתה היה יכול למועד פסח. אני זוכר את התמונה, אבא מסתובב עם ילד ערבי, עם לחמניה ביד. מתי שהוא לחמניה נפל לו, אז אבא מחזיק את הלחמניה, יכול למועד פסח. הוא הולך עם הערבי לחפש את ההורים שלו. מעיין, עם לחמניה ביד בכל המועד פסח. כלומר, הייתי ילד, אני התביישתי ששישים יראו אותו. רואים מישהו, הוא אדם מוכר. מסתובבים לחמניה בכל המועד פסח. לא הטריד אותו. פעם אחת הוא סיפר לי, שהוא נסע לשיעור באלון מורה. בדרך, הוא רואה חמור רץ.
ממשיך לנסוע. אחרי 200 מטר הוא רואה גם ערבי רץ. עשה אחד ועוד אחד. כנראה הוא רץ אחרי החמור. עשה רוורס, אסף אותו ורדפו ביחד אחרי החמור, עד שתפסו אותו. אז אצלו זה לא היה משהו חריג. כלומר, הוא באמת הסתובב ברחוב וחיפש למי לעזור. פעם אחת נחשפתי לפן האידיאלי שבזה, מאיפה זה מגיע. נסעתי, הייתי עם רישיון זמן קצר, נסענו בשכונה אצלנו, ועמד על המדרכה ליד, ילד אחד. לא היה שם מעבר חצייה. הוא אמר לי, תעצור, תעצור. עצרתי, לא, הוא חצה. אז הוא אמר לי, תראה מה עשית עכשיו. יש פה ילד. הוא עכשיו מסתובב בעולם בתחושה שאנשים רואים אותו. הם רוצים להיות טובים אליו. אז גם הוא יהיה טוב לאחרים. ועכשיו הוא חי בעולם כזה שהעולם הוא טוב. וכמה טוב אפשר לעשות במעשה קטן. אבל ככה הוא חי עם החסד הזה, חסד פשוט, לא איזה דברים גדולים. סתם, ביום יום. יחסות הפשוטה לכל מה שמתרחש סביבו, באמת בצורה מפליאה. הזמן שהוא השקיע בכל אחד, וגם אצלנו בתוך הבית. באמת היה משהו, איתי הוא היה משחק שחמט כל ערב. כמו שאמרנו, היה לו סדר יום עמוס, אבל זה לא הפריע לו למצוא את הזמן לשחק איתי, לא ניצחתי אותו אף פעם אגב. אבל אני אומר, אני לא יודע, זה משפט קצת אולי נועז, אבל אנשים גדולים, הרבה פעמים, עם טבע העולם, לכל אדם יש לו נגריה, ויש לו חנות רייטים. בנגריה יש נסורת קצת ויש קרשים שבורים, הכל יפה כמו בחנות ריטי. זה טבע העולם, זה לא דבר רע. כך אנשים בנויים, זה מצוין, זה טוב, כך רוב אנשים העולם בנוי. אבל אבא היה יותר יפה בפיג'אמה מאשר בחליפה. אני יכול להעיד על זה, ממש. ככל שהתקרבת יותר, זה היה יותר יפה. זה היה יותר עמוק, זה היה יותר מתוק, זה היה יותר גדול, ממש. אי אפשר בלי להזכיר, הזכירו הרבה את אחינו הבכור, שלומי. הוא טיפל בו במסירות לאורך כל השנים. גם בשבוע האחרון לחייו. אח שלי, ברוך השם, עכשיו מצבו הוא טוב, אבל באותו זמן הוא שכב בבית חולים, הוא עדיין בבית חולים, אבל ברוך השם מצבו הוא טוב. ואז מצבו לא היה טוב כל כך, של אחי. לקחתי את אבא בשבוע האחרון לחייו. כל יום לקחתי אותו לשבת ליד המיטה, ישב בכיסא גלגלים, ליד המיטה של אחי, ניטף לו את היד, ואמר לו שוב ושוב את אותו משפט, אנחנו רק רוצים שיהיה לך טוב, שלא תסבול, זה הדבר הכי חשוב, שיהיה לך טוב. ואיפה אדם מוצא כוחות? כשהגוף שלו שבור, שהוא בקושי חי, באמת בקושי חי. הוא העביר שיעור באותו יום, אבל בשיעור גם, הוא בקושי דיבר, הוא בקושי הצליח להוציא מילים מהפה. עוד זאת העביר ככה שעתיים שיעור, אז אדם מוצא כוחות, ללכת יום יום לבית חולים, לסעוד את הבן שלו, להעביר אחר כך שיעור של שעתיים, כשהגוף בקושי חי. אז אני אומר, אני לא יודע, אבל אני לא יודע לפרש, אבל נדמה לי, משתמש אולי הכי טוב בדרוש של אבא עצמו. אבא תמיד היה אומר על הפסוק, השם אומר לאברהם, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. אברהם קם בבוקר ולאן הוא הולך? צפון, דרום, מזרח, מערב. הוא לא קיבל שום הוראות. לך לך אל הארץ אשר אראך. בסדר, אבל לאן הולכים? זה לא סתם. האמת היא שהוא הלך לארץ כנען, הוא התחיל ללכת לארץ כנען כבר בסוף פרשת נוח. אז למה הוא הצטווה בכלל? כי אברהם הפסיק ללכת לארץ כנען ברגע שהשם ציווה אותו. מהות המעשה מצד עצמותו השתנתה. הוא כבר לא הולך יותר לארץ כנען, הוא לא הולך יותר לארץ ישראל. הוא הולך אל הארץ אשר הרקע. הוא הולך אל ארץ השם. אם אדם מציב לעצמו יעד, הוא רוצה לסיים את השס. הוא רוצה להיות תמיד חכם גדול. אז מה קורה אם הבן שלו חולה והוא עכשיו צריך להשקיע בו שעות על גבי שעות? אז הוא מתוסכל. ומה קורה אם הוא רוצה להיות
להמשיך להיות ראש ישיבה, אבל הוא חולה, והגוף שבור, אז הוא מתוסכל. אז הוא מלא כעס, כי היה לו מטרה, ושמים לו ברקס. אבל מה קורה אם אף פעם לא רצה להיות תלמיד חכם? הוא אף פעם לא רצה לסיים את השס. הוא בסך הכל רצה ללכת אל הארץ אשר הרקע. שפון, דרום, מזרח, מערב, לאיפה שהרוח תישא אותו, הוא הולך אל השם. אבא חי ככה, אני לא יודע איך חיים ככה, אבל זכיתי לחיות עם אדם שחי ככה. שום דבר במובן הזה לא תסכל אותו. שום ברקס לא הפיל אותו מהרוממות הזאת של הליכה אל אחרי השם. ומשם כנראה הוא שאב את הכוחות שלו. אמרתי, זה עכשיו בעקבות מצבי, אז אני, שאני אבל, אז אני עובר קצת על ספר תורת האדם של הרמב"ן. זה מקום, בשגרא דלישנא הוא כותב על רבי עקיבא, הוא בשדה דווקא בשער הגמול, אבל הוא כותב על, על רבי עקיבא, שוודאי לא היה בו שום חטא, והרבה מאירים על הרמב"ן הזה, אבל רבי עקיבא היה 40 שנה עם הארץ. נראה לי, זה דבר פשוט, אבל נשמע, נראה לי שהקושייה מעיקר עליתה. תלו אולי בשתי תרוצי תוספות באיזה מקום, אבל נאמר את מה שתשר על ליבי. בדרך כלל אדם פוגש את התורה כשהוא תלמיד חכם. כלומר, מה הכוונה? הוא רוצה להיות תלמיד חכם, לכן הוא הולך ללמוד תורה. התורה הזאת היא לא תמיד יוצא טוב. לפעמים יש בה קצת שנאת חינם, לפעמים יכול להיות בה כל מיני מחלות אחרות. אבל מה קורה אם עם הארץ בא ללמוד את התורה? מה קורה אם יהודי פשוט הולך ללמוד תורה? אבא היה אדם ענק, אדם גדול, אבל הוא היה עם הארץ שפגש את התורה, הוא היה יהודי פשוט שלמד את התורה. הוא יצא תלמיד חכם עצום, אבל הוא אף פעם לא השתנה במובן הזה שהבסיס של האישיות שלו היה כל כך יהודי פשוט, יהודי מתוק. כמו עם הארץ אולי שרבי עקיבא היה לפני 40 שנה, מה שרחל ראתה בו, באותם 40 שנה ראשונות. תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים.